נתן גפן איתנו? אני גמלאי, חבר בעמותה של עיתונאים חוקרים ניו מדיה, כתבתי ספר על רצח רבין, ויש לי שאלה, שומעים אותי? כן, שלום. אוקיי, שלום. אז השאלה היא כזאת, אני קודם כל אתאר איזשהו מצב ואשאל שאלה. אז המצב הוא כזה, נניח שיש מישהו שתופס בני ערובה בסניף בנק או דואר בארצות הברית ומאיים להרוג את בני ערובה אם הממשלת ארצות הברית לא ישחרר את החברו שיושב בכלא. ברור שאחרי השחרור השלטונות ינסו לתפוס אותו, להעמיד לדין, ואם אין אפשרות אז גם להרוג אותו. בטוח שאם ממשלות ישראל הייתה מדיניות מסוג הזה, המקובלת בכל העולם, המחבלים, המשתחררים, היו יודעים שאלה אפשרויות שעומדות להם, אז זה גם המסע ומתן עם ראשי המחבלים על שחרור בני ערובה, לא היה בעל אופי שונה לגמרי כפי שזה היום. למה אצלנו ההתנהגות, המדיניות בנושא הזה שונה מכל המדינות בעולם? זו השאלה הראשונה. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נמנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. למה מכל המדינות בעולם? לא, בריטניה וצרפת זה אותו סיפור. עכשיו מה הסיפור? אם אני טועה, תקן אותי בבקשה. אתה מברית המועצות, נכון? נכון. בשבילך זה ברור מירב כי אתה מרוסיה, מברית המועצות. בשבילי גם זה ברור מירב. ישראלים של 30 שנה האחרונות גדלו על דמוקרטיה ליברלית. אני תמיד אומר, זה סרטן בגוף האומה היהודית. אני מתנגד בתוקף לדמוקרטיה ליברלית. אני דמוקרטיה שמרנית, אני בעד. בסגנון של יפן וסינגפור. מה שברור לי ולך, זה לא ברור למדיניות הישראלית. היום לקחו, לא היום, לקחו 9 לוחמי כוחות 100, השתתפתי כמה פעמים גם בהפגנות לטובתם. בשביל חלק התחתון של נוח'בה, איזה נוח'בה ששרף וענף וחטף, בשם של ערכים הומניטריים וערכים אוניברסליים ולא יודע מה. 9 מיליונים מילואימניקים שנה שלמה, השאירו משפחות מאחוריהם, הורים, ילדים, נשים, את הכל השאירו אחורה, הלכו למלחמה. עכשיו יכול להיות קרה, יכול להיות לא קרה, זה סיפור בפני עצמו. אבל מה כן? שבאו עצרו 9 מיליונים נקים, ששנה השאירו את כל החיים שלהם מאחוריהם, לטובת להגן על מדינת ישראל, עצרו אותם תחת חקירות כבר כמה ימים טובים בשביל נוח'בה. איזה נוח'בה שבשביל העשירי ראינו מה הם עשו. כל עוד מדינת ישראל נמצאת בידיים של ליברלים האלה, אין שום משמעות לניצחון. עכשיו אתה מדבר על מדיניות, אין שום משמעות. בגלל זה גם 30 שנים אחרונות מדינת ישראל לא ניצחה. פשוט מאוד. מהחזרת שטחים להחזרת שטחים, מהפסקת אש להפסקת אש, ממערכה למערכה. כי הזרם המתמערב הזה לא יכול לנצח. יש לו סרגל ערכים שהסרגל הערכים האלה לא מתאימים למזרח התיכון. מנגד 30 שנים הראשונות של מדינת ישראל, שהם לא היו מערביים, שהם לא היו ליברליים, ידעו טוב מאוד לנצח. מול 8 מדינות ערב ובלי כסף ובלי סייבר ובלי זה ובלי זה, ידעו טוב מאוד לנצח. נותן לך עוד דוגמה. יש אין סוף דוגמאות, אני לא יודע כמה אתם רוצים דוגמאות. את קוד אתי ורוח צהל, עשה לו כשר שם ב-1993 או 4.
רשום באחד המשפטים מחויבות לערכים אוניברסליים, כבוד האדם וחירותו. שולחים את יוסי באמצע עזה להילחם מול מפלצות האלה על פי ערכים אוניברסליים. איך יכולים לנצח? עכשיו, ערכים אוניברסליים, הם לא מדברים על ערכים של איראן, רוסיה, סין, לא, מדברים על ערכים של בריטניה, שוודיה, צרפת. איך אפשר לנצח עם ערכים כאלה? מנגד, בערוץ טוב הבאתי תיעודים. תרשמו בן גוריון, אליהו יוסיאן. למפאיניקים הייתה יחידת סירוס נגד ערבים. הם לא היו צריכים קוד אתי ברוח צה"ל, הנייר הנוכרי הזה, הם לא היו צריכים. הגיעו מיעוט למדינת ישראל, ידעו למה הם הגיעו, בשביל להקים מדינה יהודית. באו בשביל לנצח, למרות שלא היו עם כסף והיו מיעוט, ועד 1970 כמעט היו תחת סנקציות של ארצות הברית, ניצחו, כי הם היו סגורים על עצמם. 30 שנים אחרונות עם הזרם הנוכרי המתמערב שמנהלת את מדינת ישראל אי אפשר לנצח, פשוט מאוד. רוצים עוד דוגמה? מהמגרש שלי, הוא עוד דוגמה. באמן יש משהו, קוראים לזה הפללת יעד. מוציאים את היד, מוחמד איזה מחבל בעזה, מעבירים את התיק לחיל האוויר. חיל האוויר צריך להפציץ, צריך אישור של המערכת הצבאית המשפטית. המערכת הצבאית מחזיר את התיק לאמן. אמן עוד דורש מהם כמה חפים מפשע, במרכאות, יש באותו בניין. הולכים, עושים שמיניות באוויר, מקיאים דם, מעדכנים את המערכת הצבאית המשפטית, יש 30 חפים מפשע שם. המערכת המשפטית הצבאית אומרת זה לא מידתי, אסור. חיל האוויר אומר לא מפציץ. אחד, מי קבע מה זה מידתי או לא מידתי? אני בא ואומר 47 גם מידתי. איפה רשום מה מידתי ומה לא? סרגל ערכים של אותם אנשים. זה לא משהו מגובש, לא רשום איזשהו מקום. סרגל ערכים, אומרים לא מידתי, זה חלק הראשון. חלק השני, אם לא מידתי, מוחמד המחבל הזה משתחרר. ברגע שהוא משתחרר, עושה עוד פיגועים בתוך מדינת ישראל. לכו תמצאו אותו, עוד פעם תפלילו אותו. זאת אומרת, הזרם הנוכרי המתייוון הזה, בגלל תפיסת עולם המערבי שלו, מוכר את אזרחי מדינת ישראל תחת שם של לא מידתי. שמעתם מאהרון ברוק הרבה מאוד המילה הזאת, לא מידתי. עכשיו יכול להיות היד הזה יחסית חשוב. מה עושים? שולחים את הגולנצ'יק בפנים כדי לחסל. למה שולחים אותו? כי רוצים לשמור על מידתיות. מה זה אומר? סיכנו את החיילים שלנו. מה זה אומר? מקבלים יותר בארון קבורה. מי סיכן אותם? אותו מערביים, הנוכריים, המתמערבים. לכן אדוני, המפתו שלך או המפתו שלי, יש מאחורי המפתו שלנו סיפור, סיפור גדול, שקוראים לזה תפיסת עולם. כל עוד מדינת ישראל נמצאת בידיים של מתמערבים האלה, הנוכרים המתייוונים האלה, אי אפשר ליישם מדיניות מסוג זה, פשוט מאוד. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב. למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.